שלום, בסרטון הזה אנחנו נדבר על ההתנהלות הבסיסית ועל התנועה בפעם הראשונה שאנחנו בעצם מתחברים לעולם. כדי שנתחיל, אנחנו נלמד להשתמש בחיצים של המקלדת כדי בעצם להפעיל את האבטר שלנו ולתת לו לזוז ולנוע בתוך העולם, וגם נלמד על התפריט של התנועה של המערכת. אז כדי שנתחיל, כדי להתקדם קדימה, נשתמש בחץ למעלה, וחץ למטה בעצם יחזיר את האבטר אחורה. לחיצה פשוטה תגרום לאבטר שלנו רק ללכת. אם נרצה שהאבטר שלנו גם יוכל לרוץ, נלחץ לחיצה כפולה למעלה או למטה, ואז היא תתקדם בצורה קצת יותר מהירה. החיצים שמאלה וימינה מאפשרים לנו בעצם להסתכל על המרחב או לפנות לכיוון מסוים. עכשיו נדבר על התפריט של התנועה בתוך המערכת. כדי שנוכל להיכנס, נלחץ על הכפתור של בן אדם הולך אשר נמצא בתוך כפתורי הפעלה, סרגל כפתורי הפעלה למטה במסך. יש לנו את אותם המצבים, יש לנו את המצב של הליכה וריצה כפי שדיברנו מקודם, ויש לנו גם את המצב של שמאפשר לאבטר שלנו לעוף. אם נרצה להשתמש בפונקציה של העוף, אז אנחנו בעצם נלחץ על הכפתור של האבטר שעף, ויחד עם זאת גם נשתמש בשתי החיצים האלו כדי לעלות או לרדת כרצונכם. וברגע שאנחנו נרצה להפסיק את המצב של התעופה, אז אנחנו רק נלחץ על הכפתור Stop Flying.